ברבי גרז, ריקוד שורות. קדימה, הצידה, 1, 2, 3. שמאל, 2, 1, 2, 3. צ'צ'ה, סיבוב שלם, צ'צ'ה. ושוב, קדימה, צידה, 1, 2, 3, ושמאל, 1, 2, 3, צ'צ'ה. סיבוב, צ'צ'ה, סיבוב 4. חלק ב'. ימין לאחור בעיטה, בימין חצי סיבוב. לימין בעיטה חצי. משקל סיבוב שלם, ימין לאחור בעיטה, חצי, ימין לאחור בעיטה, חצי, משקל סיבוב שלם ימינה, צ'צ'ה, סיכול, צ'צ'ה, סיכול, משקל, משקל סיבוב, הנף, 2, 3, 4, צ'צ'ה, סיכול, צ'צ'ה, סיכול, משקל, משקל סיבוב, הנף, 2, מהתחלה, כל הריקוד. מוזיקה. Hiya, Bobby. Hi, Ken. You want to go for a ride? Sure, Ken. Jump in. I'm a Barbie girl in the Barbie world. Life in plastic, it's fantastic. You can brush my hair, undress me everywhere. Imagination, life is your creation. Come on, Barbie, let's go party. I'm a Barbie girl.